קודם כל, תודה רבה לכולכם שבאתם. באמת, אני חושב שכמות האנשים וההרכב היא ממש מופלאה. המקום הזה כמובן, יש מין כיפה כזאת שאתם לא רואים אותה. ומי שנכנס לתוך המקום הזה, ישר כולם שווים וכולם אהובים. ונקווה לטוב. קודם כל, נגיד לכם, לשיר שאני אקרא לכם עכשיו בעל פה, זה שיר שאני כתבתי לרינה אשתי ביום חתונתנו. רק עכשיו כשהגעתי לגיל 62 הבנתי. כמו שפריז בחר בוונוס וכמו שאכילס בחר ב... בחרב, בכל בחירה יש טיפשות או רשעות או קוצר רעות. ובכל מעשה, כולל כתיבת השיר הזה עכשיו, יש משום גסות ורעש והפרעה בעולם. החכם באמת שותק ולא עושה דבר עד שהוא מת. נקודה. ועכשיו יש סוגריים. כל זה כמובן, חוץ מהבחירה ברינה, למעשה החתונה באוויר. מה השיר הזה אומר כמובן? שאני, יש לי, יש רעיונות מאוד מאוד יפים לכל אחד, אבל החיים, בעלי המשמעות, הם לא קורים בתוך הסיסטם הזה, אלא בסוגריים. כל זה חוץ מהדברים החשובים באמת. אז זה בהקשר של מה שאני אומר. כי מה שאני אומר, אני נותן לזה סוג של מסגרת. למעשה החיים קורים בסדקים שבתוך המסגרת הזאת. דבר נוסף שאני רוצה להגיד, זה אני אומר לתלמידים שלי, יותר מפעם אחת במשך השנה, כל מה שמורה חכם יגיד לכם, למשל אני, מורה חכם ממנו יגיד ההפך ויצא טוב. וזה כאילו כל ה... אולי אני אסיים גם במשהו שאני ממש עשיתי אותו באמנות שלי בצורה מאוד ברורה. אם אתם ראיתם את הדיוקן העצמי שלי, שאני מצייר נוף, אז אתם רואים, יש לי פנים מאוד מאוד רציניות שם, אני מצייר נוף, אני מאוד מאוד רציני. אבל המכנסיים מאחורן נופלות לי ואני לא יודע על זה. אז מה שאני רציתי להגיד, וזה גם כן, שכל אחד שהוא חושב שהוא חכם גדול, אז מאחורן נופלות לו המכנסיים והוא לא יודע. מתגלה החריץ. אבל זה פשוט פתיח, זה סוג של אפולוגטיקה לזה שאני הולך להתחכם בפניכם. אז עד, עכשיו אני מדבר איתכם, למעשה נושא ההרצאה הוא העקרונות של הוראת האמנות שלי והיחס שלי לאמנות. קודם כל, העיקרון הראשון של הוראת האמנות בשבילי זה לעשות טוב. תרגישו טוב, איכשהו, בתוך התהליך, בסופו של דבר. לא שאין מאמצים. למשל, לעשות כושר, לפעמים זה קצת מאמץ, זה לא בא לך לך. אבל בסך הכל, העיקרון או החוויה היא ש... נדמה לי על עשיית עשיית הטוב ככל שזה ניתן. זה הבסיס הזה בכלל, זה, בכל. זה המטרה. לפעמים אני אפילו אומר לכם שאתם חייבים ליהנות. אם אתם לא נהנים, תבואו אליי, יש פה איזו בעיה, בואו נראה למה אתם לא נהנים. אבל בסך הכל אתם חייבים ליהנות. אז אני בניתי, וזה באמת פעם ראשונה שאני עושה את זה בצורה כזאת, ארבעה אדנים, ארבעה יסודות, שעליהם אני בונה את תפיסת ההוראה שלי, את תפיסת העולם שלי בכלל. עכשיו, היסודות האלה זה אמונות כאלה, זה לא, זה לא אמת התורה, או הקוראן. זה, זה, זה... אמונות, שהחלטתי, שעדיף להאמין אותן, בוא נגיד, החלטתי שאני רוצה להאמין בהן. בראשונה, כולכם מכירים אותה. מה שאני מרגיש הוא חשוב. מה שאני מרגיש הוא חשוב. זה יסוד ראשון של ההוראה שלי. כלומר, כאילו, לא מה שאני מרגיש, זה מה שאתם מרגישים הוא חשוב, כל אחד אומר לעצמו, מה שאני מרגיש או מרגישה הוא חשוב. זה יסוד ליצירה בכלל, לפי דעתי. עכשיו, מה שאני מרגיש הוא חשוב, זה, זה לא פשוט להחליט שמה שאתם מרגישים הוא חשוב. כי לפעמים זה דורש לעשות דברים בעולם שהם לא פשוטים. זאת אומרת, כי למעשה ללכת בעקבות מה שאתם מרגישים, יש פה איזה מין, אה, יש פה מחירים. זה לא דבר מובן מאליו. מה שאתם מרגישים חשוב זה טוב. זה סוג של מחירים. מצד שני, מה שאתם מרגישים חשוב, ואתם מחליטים על זה, יש לכם בשביל מה לקום בבוקר. אם אני אם מספיק חשוב כדי לעשות אמנות, יש לי דרך כדי להכיל בתוך היצירה את הכאבים שלי, את הקשיים שלי. אפילו ליצור יופי. אבל יפה, אני אדבר אחר כך. אז הראשון, כמו שאמרתי, זה מה שאני מרגיש הוא חשוב. השני, הוא מה שאני רואה הוא חשוב. מה שאני רואה הוא חשוב, אוקיי? אז <עד> קודם כל אני חושב שיש הרבה אנשים, יש את הנושא הזה שדיברנו עליו כבר מזמן, שבתרבות המערבית ובתרבות הגברית שאנחנו חיים בתוכה, אם אני מתייחס עוד פעם לציור של מגריץ, סיסינה פזום פיפ, זה, זה לא מקטרת, כולם מכירים את הציור הזה, שרואים ציור של מקטרת וכתוב זה לא מקטרת. משמעות של זה כמובן שזה לא מקטרת, זה ציור. כל אחד מבין את זה, זה דבר חוכמה קטנה מאוד, זה לא מקטרת זה ציור. אבל יש שם דבר עוד יותר מורכב. זה לא מקטרת, הדימוי, זה אומר שהמקטרת, המילה מקטרת היא יותר קרובה לדימוי, לאמת, אשר הציור של מקטרת, נכון? אם זה לא מקטרת, כלומר, מקטרת היא כן קרובה יותר לאמת. אני חושב שמקטרת זה יחסי, ובאנגלית זה אוקיי, okay, וזה בא ממקור אחר, ומקטרת זה בא מקיטור, זה בא מצינור, אבל עדיין הם מעדיפים, הס, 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 הה, התרבות שלנו באיזשהו אופן מאוד עמוק מעדיפה את הטקסט. הכתוב, על פני הדימוי הנראה. עד okay. okay. כדי כך שהדימוי הנראה הוא מיותר, ולכן גם המיתולוגיה שהרבה מאוד סיפרתי לכם, את המפלצות מרובות עיניים, הנשים שהן מפלצות מרובות עיניים, שאומרות בעיני הבשר, וזה, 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 וזה מפלצתי, בניגוד לסדר הזה, הגברי, שנמצא בתוך המילים. לכן להגיד שמה שאני רואה הוא חשוב, זה לא מובן אליו. ואנחנו פה עובדים על, ה, על הראייה, בגלל okay. שמה שאנחנו רואים הוא חשוב, אנחנו מנסים לראות יותר ויותר. מסתבר בראייה שלנו, אמרתי לכם כבר בשיעור, שמה שאי אפשר לדמיין אי אפשר לראות. אי אפשר לצייר, סליחה. ובורכס אומר אפילו, מה שאי אפשר לדמיין אי אפשר לראות. אוקיי? ומסתבר שכך באמת בנויה הראייה. יש לנו ניסיון חזותי שנטמע אצלנו לאט לאט, ואת הניסיון הזה משליכים על העולם. אפשר להגיד, שאני מלמד לימוד ערבוב ירוקים. אני מכיר כך וכך ירוקים, מסתכל, אני משליך על העולם את הירוק שאני מכיר. שם אותו על הבד. ורק כשאני משווה, הוא אומר, לו, לא, זה ירוק אחר. אז אני מד מצליח לנסות לדמיין, ממש במאמץ, ירוק חדש. דמיון, ולדמיין על ירוק חדש, זה אומר בהכרח יצירת קשרים חדשים במוח. פיזית, ממש קשרים, חייבים ליצור קשרים חדשים במוח. למעשה, כשאנחנו מדברים על הראייה, היא חשובה, וחוקרים את הראייה שלנו. אז למעשה אנחנו אה, אה, מעשירים את ה... זיכרון שלנו של צבאים, את יכולת הדמיון שלנו של צבאים, ואנחנו יוצרים קשרים חדשים במוח. כלומר, הפעולה של הראייה היא פעולה אקטיבית של, שפועלת עלינו באיזשהו אופן. מאוד מאוד עקרוני, מאוד מאוד עמוק. וכל זה נובע מההחלטה שמה שאנחנו רואים הוא חשוב, כי אחרת מה הטעם? אוקיי, אז זה הראשון. אז אמרנו, הראשון, מה שאני מרגיש הוא חשוב, השני, מה שאני רואה הוא חשוב, השלישי, הציור הוא חשוב. הציור הוא חשוב. כן, זה לא מובן מאליו שהציור הוא חשוב. למה צריך ציור שיש מדיונים אחרים? תכף נדבר על זה גם כן. הציור בכל אופן הוא מדיום בדרך אל העולם, והציור גם נותן לנו את האופציה לצייר, ליצור יפה. ליצור יפה. אני רוצה להגיד משהו על היפה. יפה של הציור או יפה בכלל? ומהו היפה? כולכם מכירים את ההגדרה שלי ליפה, שהיפה הוא דבר סובייקטיבי לחלוטין, רק אם מסתבר שאפשר להסכים עליו בהסכמה מאוד רחבה, והיפה הוא מה שלא צריך לתקן. לפעמים מה שמסתכלים עליו, וככה הוא טוב, אוקיי? כמובן, יפה מושך את עיני, אני מסתכל עליו, וככה הוא טוב, לא צריך לתקן. ואז מה קורה כשלא צריך לתקן? אתה נמצא במצב של ספיגה, של ראייה. למעשה מצב מדיטציה. שהעולם בא אליך ואתה לא מתאמץ, למעשה זה חוויית גן עדן. מה היא חוויית גן עדן? אני שוכב על הרצפה ומטפטפים לי עסיס של, אוקיי? לא צריך להתאמץ, זה מה שברא אוקיי? כאילו אני בלי מאמץ, זה חוויה של התגלות. התגלות זו תשובה שאין לה שאלה. מגיעים אליו דברים בלי שאני שאלתי שאלה, בלי שעשיתי איזה מאמץ. זה חוויה מאוד עקרונית בתרבות אצל בני האדם, מאוד עקרונית, הדבר הזה, הפסיבי הזה, זה נמצא גם במיתוסים גדולים, המצב הזה של להיות פסיבי. זה נכון גם שזה קשור למוות. יש ביפה גם משהו במובן הזה שקשור למוות. בגן עדן אתה בסך הכול. זה אפשר ליצור בציור. עכשיו, מה הרלוונטיות של ציור היום, כשיש מדיומים אחרים כל כך מהירים יותר, וזולים יותר, ונגישים יותר, כדי לתת את העולם, למשל פלאפונים שיצא לי הם כל הזמן. מה ההבדל בין צילום לבין ציור במובן הזה? אז רולנד ברט, ברט, שהוא פילוסוף צרפתי, מדבר על כך שהצילום מתאר משהו שהיה שם. מה זה אומר היה שם? היה זה אומר בעבר, ושם זה אומר לא פה. כולנו מרגישים את החוויה בצילום, שהיא לא מצליח להשיג את הזמן. אגב, באפרופו סטילס ומול ציור, העניין של הקבוע. בציור, זה, יש בעיה בציור שהוא, שהוא קבוע, והעולם משתנה כל הזמן. אני אומר, לא. היתרון של ציור זה שהוא שטוח וקבוע. זה צמצום העולם, זה עוד צמצום העולם לאיזה מהויות, שהן לא בעולם, אוקיי? הציור הוא שפה, הוא לא העולם בעצמו. אז זה צמצום העולם לשטוח, זה מאפשר להכיל תוך השטוח הזה. יותר קל לנו להכיל את השטוח הקבוע. אוקיי? בעולם הכל זז ומבעצבן. ציור, לא זל. למה צילום צילום זה לא זז? זה יתרון שזה לא זל. כי זה פשוט נמצא שם, אתה יכול להסתכל עליו. אוקיי? זה מביא אותך לאיזה תנועה מול משהו. אז דיברנו שצילום זה היה שם. איך שמע מצלמים בווידאו, במצלמה בסטילס שלנו? מיד זה נעלם, נעלם לעבר. גם באיזשהו אופן מאבד ערך. מיד זה היה, וזה מיד כבר שם, זה לא פה. אפילו אם אני עוד נמצא פה, הוא כבר לא פה. הוא כבר הלך לאיזה מקום אחר. מה קורה עם הציור? הציור למעשה, הוא מתאר לנו, אנחנו מסתכלים, יש לנו פה תהליך של התבוננות, של תפיסה. נושא שאנחנו מסתכלים על העולם, אפילו מסתכלים על הצילום, זה לא משנה. הציור מתאר לנו הווה מתמשך. נשם כתם בהווה, ועוד כתם בהווה, ועוד כתם בהווה, והוא מתעד. הווה מתמשך. כשאני מסתכל על הציור של רמברנדס, שאני אדבר עליו כבר היום, נמצא על הציור של רמברנדס, אז אני מסתכל על ההווה המתמשך של רמברנדס. כלומר, כשאני בהווה המתמשך שלי היום, מסתכל על ציור מערות. אני בהווה המתמשך שלי היום, מסתכל על ההווה המתמשך של האדם הקדמון, לפני 30 אלף שנה. הציור okay, מחבר את ההווה המתמשך שלי, המתועד להווה המתמשך שתועד על ידי מישהו. אוקיי, okay, לכן ציור הוא בהווה. הוא תמיד בא ועובד מתמשך. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו על הראייה שאני שכחתי, כמה חשוב העניין של ראייה דרך ציור. כשאני מצייר, אני מצייר את מה שאני רואה, נכון? אבל כולכם מבינים את הדבר הזה המאוד פשוט, שכל אחד מאיתנו רואה בעצמו את מה שהוא רואה. אני לא יודע מה אתם רואים. אין שום דרך היום, אני לא יודע אם תהיה דרך, אבל אין שום דרך שאני יכול לראות מה אתם רואים. בנסן, בבדידות טוטאלית. מוחלטת, מוחלטת לחלוטין. סליחה שאני אומר, מוחלט לחלוטין זה קצת טיפשי. אבל ממש בבדידות, בתוך מה שאנחנו רואים. ציור זה הדרך היחידה, ציור ורישום, שאני מוציא את מה שאני רואה בפועל, ולמעשה בתהליך של ציור, נגיד בשיעור, נמצא מול תלמיד ומסתכלים נגיד על נוף. אז אני אומר לתלמיד, אני משווה את מה שאני רואה למה שהוא ראה דרך ה... ציור, אני אומר לו, אני חושב שהעמוד חשמל הזה נמצא במקום אחר, יחסית לעץ, לא יודע מה. מסתכל, אומר, כן, נכון, אם הוא מסכים איתי, אוקיי? כלומר, אנחנו משווים ממש בפועל, בהווה של השיעור, את מה שכל אחד מאיתנו רואה, ורואים שרואים אותו דבר. אוקיי? זה מאוד עקרוני שמצליחים ללמוד שרואים אותו דבר. אז השותפות באותו עולם פיזי, אפשר ללמוד אותו דרך הציור. אם שותפים באותו עולם, יש שזה הרבה משמעויות. צריך להתחלק בעולם הזה אולי, וצריך להרבה מסתדרים איתו, וגם לשמור על העולם הזה, שלא יחרב, שהוא של כולנו. אוקיי? אז זאת אומרת שהציור מאפשר לנו להשוות את העולם שאנחנו רואים, ולראות שאנחנו שותפים באותו עולם. זה דבר מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. יפה. והרביב האחרון, האדן הרביב האחרון, שלמרות שהציור הוא חשוב, והציור הוא כל כך ריקו כל הדברים הזה, המודל יותר חשוב. המודל יותר חשוב. בסופו של דבר, זה שאני שהציור הוא כלי בדרך אל העולם, והוא מתגעגע אל העולם. אלתרמן אומר באחד השירים שסוף הדרכים הם התמיד געגוע. הציור מביא אותנו לאיזה סוף של דרך, ואחרי זה יש געגוע. כי העולם נמצא תמיד מחוץ לציור. וכדי שלציור יהיה ערך, הוא צריך להתגעגע אל ה... אל... בוא נגיד, אל חוויית החיים... בוא נחוזרים למה שאני מרגיש שחשוב. בסופו של דבר הציור צריך לתאר את חוויית החיים שלנו, אוקיי? Okay? והמטרה היא חוויית החיים שלנו, ולא הציור. הציור הוא כלי שמקבל ערך ממה שאני מתגעגע אליו ומנסה להכיל בתוכו. שזה חוויית החיים שלנו, זה מה שאני רואה, וכל הדברים האחרים שחשובים. אחרי כל מה שאמרתי, אז הציור הוא באמת כלי. בסוף אני אולי אחזור לאיזה שיש הציור, זה הערך גם של הציור כשל עצמו. אבל, אבל בגדול, המודל יותר חשוב. בין האדם יותר חשוב. נגיד אני עושה פורטרט, הפורטרט, האדם שאני מצטער אותו יותר חשוב מהציור. אני חולק על אנשים שחושבים שהציור יותר חשוב. ואני כבר דיברתי בהרצאות קודמות, הזכרתי את יוגלו, את פרויד, כמו שאומרים, נותן ביקורת רק על אמנים מחוץ לארץ מתים. <laughs> אוקיי? ודאי לא על אמנים ישראלים חיים, שזה היפוכו. אז יוגלו אמרתי ופרויד שהם הרבה פעמים משתמשים במודל כדי לעשות ציור. משתמשים במודל כדי לעשות ציור. מה שמציע לאנשים שמשתמשים במודל כדי לעשות ציור, זה ציורים שהם לא באמת מתקדמים. יש לי התקדמות מקצועית, אבל לא באמת מתקדמות. איפה שהוא, זה, זה כאילו, יכולים לעשות דברים פנטסטיים. יוגלו זה מפורט, אמנים שלמדתי מהם המון. אבל הם בתוך עצמם לא באמת מתקדמים. באיזה אופן? בצורה באמת עצומה. יחסית ליכולת של הכישרון שלהם, שהיא כל כך פנטסטית. אז אוקיי, אז זה הדבר הרביעי. אז ככה אני חוזר אליהם. מה שאני מרגיש הוא חשוב, מה שאני רואה הוא חשוב. הציור חשוב, והמודל, והציור הוא לא אמצעי, אלא המודל חשוב יותר מהציור. ואני פה אספר לכם סיפור קצר, שכבר חלקכם מכירים אותו, שהייתי, בקשר היחס מול המודל, שהייתה לי תערוכה ב-2009 במוזיאון תל אביב, עשיתי שיח גלריה, עשיתי הרבה שיחי גלריה, ואחת הצופות בשיח גלריה שאלה אותי, לפי מה אני בוחר את המודלים שלי. אז אני אמרתי, אני מצייר רק את מי ש... רק מי שחשוב לו שיציירו אותו. ו ו ולמי חשוב, ש... ואז היא שואל, ואז מי שחשוב, ולמי חשוב שיציירו אותו? אמרתי, לכל אחד. כל אחד. כל אחד חשוב לו שיציירו אותו, כל אחד חשוב לו שיראו אותו. אני רוצה לבטא את הכבוד הזה למודל, ובאמת, אני גם, כשאני עושה פורטרט מול מודל, הציור לא נגמר עד שהמודל מרגיש שזהו גם. אני לא אתנסה על המודל, אני יודע איך אתה נראה, זה לא אכפת לי איך אתה נראה, אני... איך אני רואה אותך. לא. ברור איך אני רואה אותך, אבל אם אתה לא מוכן לקבל איך אני רואה אותך, אז אולי אני פספסתי משהו. יכול להיות כמו המצב שלא מגיעים ל ל להסכמה, ואז הציור לא נגמר. יש לי שני ציורים כאלה, אבל, מול מודל שלא נגמרו, כי לא הגענו להסכמה. איך שבאמת לא נגמרו. בשביל אם לא גמורים, אני לא מציג אותם, הם לא גמורים. אוקיי? אז, אז זהו, זה בעניין הזה. נושא חדש. הכל והטקסט. אני מלמד את הכל והטקסט בנפרד. בואו נגיד קודם מה הכל ומה הטקסט. הטקסט זה מה שאנחנו רואים. מה שאנחנו מציירים. אוקיי, אני מצייר את אחמד ונירוונא בקרוב. אוקיי, אז הם הטקסט. זה הטקסט שאני קורא. הנוף הזה, כן, סיימת. אוקיי, ש... הנוף זה הטקסט, זה מה שאני קורא. והכל זה איך אני מצייר. ואיזה כתבים. זה ממש מלא כתב יד. הטקסט זה כאילו מה שאני, מה שאני כותב. והכל זה איך אני כותב. מה כתב היד שלי. כל אחד יש כתב יד שלו, שהוא מאובחן ושונה מכתב יד של אחרים. קודם כל, הטקסט מאפשר לנו לאשר שאנחנו שותפים באותו עולם. ואיך אני בונה את הטקסט הזה? נגיד, אם אני מצייר נוף, זה מאוד מאוד ברור. אבל איך אני מצייר משהו שמבטא, דיברנו קודם שמה שאני מרגיש הוא חשוב. איך אני בונה טקסט ממה שאני מרגיש. איך אני מספר את הסיפור הזה, שהוא בסוף נותן את חוויית החיים שלי. בניתי כאן שלושה מעגלים של משמעות. שבמצרים הרכזם נמצא האני. מה זה האני הזה? קודם כל, האני זה מילה ריקה. מאוד מעניין, זה מילה ריקה. תחשבו שיש, נגיד, באתה, יש אתה ואת. בשפות שונות, זכרנו עקבה. יש ברבים, הם ואין, למשל. אוקיי? יש כאיזה סוג של אפיונים, הוא. האני, אין לו שום אפיון. הקדוש ברוך הוא אלוהים אומר בתנ״ך אני. אני אדוני אלוהיך. הקוראן בטח <m -tired> גם אותו דבר, אומר אני. אני כך וכך. גם אני אומר אני, גם אתם אומרים אני, גם כל אדם אומר אני. אותו אני בדיוק, המלך ואנחנו. ממה אני עשוי? ואמרתי שאני ריק, הוא עשוי מרצף התפיסות שלו בעיניי. אנחנו עשוי מרצף התפיסות שלנו. מה זה רצף התפיסות שלנו? מבחינתי זה גם המחשבות שלנו והחלומות שלנו, ואני נגעתי לעצמי ברגל, אז אני הרגשתי גם את היד וגם את הרגל. ואוקיי, זאת אומרת, כאילו... אז אני זה רצף התפיסות שלנו. וכך, מאוד חשוב שהאני הזה יישאר ריק, רק זה שאני אוכל להמשיך את רצף התפיסות. אם מישהו פוסט-טראומטי למשל, סתום לו אני. לא יכול להסתכל, לראות את העולם. אוקיי? כל דבר שבא לו מהעולם זה פשוט הוא מוצף, הוא משתגע. אוקיי? אז האני הזה שנמצא במרכז של התפיסות שלנו, הוא ריק, ויש לו זיכרון, לא יודע, יש בו גם דברים, זה מאוד מורכב הריקנות הזו, זה לא ריקות, אוקיי? אבל, אבל הפתח צריך להישאר ריק, כל הזמן, כדי שאנחנו נוכל לשרוד. אם האיילה לא יהיה לה עני ריק, אריה, יבוא יאכל לו את הצ'יק צריך שיהיה השאלה עני ריק, שתשמע את הרישחוש ותראה שמשהו שונה בטבע, היא תברח. אז, אז באמריקד נמצא אני. והאני הזה עטוף בשלוש מעטפות. המעטפת הראשונה, המעגל הראשון, זה הדברים הפיזיים. הדברים הפיזיים, הגופניים. המעגל השני זה מעגל הנרטיב. הנרטיב, המשפחה, ההיסטוריה, הקבוצה, הקהילה. איך אני פועל בתוך המעגל הזה של הנרטיב? ולא יכול להיות מצב שאין קונפליקט בין מה שאני לבין הנרטיב שבתוכו אני חי. אין מצב. אני ממש נבנה מול הקונפליקט הזה. אגב, במקרה של אמונה דתית זה מאוד מאוד מעניין. אוקיי, okay, כי אין אמונה בלי ספק. אין אמונה בלי התגברות על ספק. התגברות פעילה. מי שמאמין הוא לא, מי שמאמין ואין לו שום התגברות על ספק, הוא לא מאמין, זה לא צריך אמונה כבר. יש פה ידיעה פשוטה ולא צריך אמונה. אני יודע את הכל, ככה זה צריך להיות, ככה זה, אין אמונה. יש פה ידיעה. אבל אמונה באה עם ספק, בהכרח. אוקיי. Okay. אז בקיצור, אז, אז האמונות שלי הן חלק מהנרטיב שבתוכו נולדתי. איזה, איזה נרטיב אני למדתי, באיזה אמונות למדתי, איזה ערכים אני קיבלתי, איך אני פועל מול הערכים האלה. למשל, אני חונכתי שלהיות חקלאי, דבר הנעלה והנאצל והמשמעותי ביותר שגבר יכול לעשות, ואני דווקא מאוד לא אהבתי את המקצוע הזה איכשהו, אני רציתי להיות צייר. אבל פה יש באמת קונפליקט שהוא מאוד ברור. אז זה מגל השני. המעגל ה... של הנרטיב. <laughs> והמעגל השלישי זה תולדות האמנות והתרבות. ומה נאסף, מה, מה, מה הגוף העצום הזה של התרבות, שלתוכו אני מתייחס. תולדות האמנות, היסטוריה הרחבה. של... אז יש מהלך באמת, כל, ה... כל יצירת אמנות היא הולכת מהכי פרטי אל ה... הכי אוניברסלי. יש את המהלך הזה בכל יצירה. כל אחד מנסה לבנות לעצמו את הסיפור שלו דרך המעגלים האלה, דרך הזהויות האלה. יש דרך למצוא, מהם הזהויות שלי? אז זה המעגל של הזהויות. אז אני מספר, מספר סיפור שכל אחד בא עם שבע, שבע מזוודות, שכל מזוודה יש לה את הזהות, הם רואים על זהות. והאונייה טובעת, וכל אחד יש לו סירת הצלה, ושם את כל המזוודות בסירת ההצלה. האוויר מתחיל לצאת, וצריך לזרוק את הזהויות האלה כדי לא לטבוע. מה אתם זורקים ועם מה אתם נשארים? בסוף בא האונייה ומחלץ אתכם עם הזהות האחרונה שלכם. איפה הם נשים מחברות מסורתיות יוצאות שהזהות שלהם, שנשאר זה אימא, או בת זוג, ראייה. אני שואל אותם, זה הזהות שלכם או התפקיד שלכם? אולי זה התפקיד שלכם, שהחברה הטילה לכם להיות אימא במאה אחוז, ונגיד לא להיות אמנית, אז הוא שלכם להיות דווקא להיות אמנית. או יש לפחות קונפליקט בין הזויות האלה. אוקיי, גם צריך לדעת להבדיל בין תפקיד שהוטל עליך על, על, על ידי הנרטיב, זהות שבאמת שלך או שלך, אוקיי? אז אלה שלושת המעגלים. ושלושת המעגלים האלה, כמו שאמרנו, מקשורים לטקסט, לסיפור שלי. עכשיו אני אדבר על הכל. זה הנושא האחרון שאני מדבר עליו, איך אני, הכל זה איך אני אני אספר את הסיפור. אז אני מספר את הסיפור באמצעות כתמים, יחידות תפיסה. אני מאמין שתופסים את העולם באמצעות יחידות תפיסה. מהם יחידות התפיסה האלה? יחידות התפיסה האלה כאילו יחידות שהן אה... לכאורה בונות את העולם, אוקיי? כלומר, המדע ניסה להראות ממה בנוי העולם? מה זה, מה זה ממה בנוי העולם? איך אני כאדם עושה הענשה של העולם לאיזה מין סוג של יחידות שאני אוכל להבין אותו. אז בדרך כלל ממונה בפיזיקה, בגיאומטריה, גם בפיזיקה ממש. שהיחידה היא תהיה מאוד מאוד קטנה. כל כך קטנה שאי אפשר לחלק אותה. המילה אטום ביוונית זה אטומוס, לא ניתן לחלוקה. ואז היחידה הכי קטנה היא כזאת שאי אפשר כבר לחלק אותה. והעולם בנוי יחידות קטנות כזאת. גם בגמות ראוקלידית, אז העולם בנוי מנקודה, נקודה ישר מישור המערכב. נקודה אחת קטנה בגודל שואף לאפס, בונה ישר באופן אינסופי, שעשו מאינסוף נקודות, הישר הזה בונה... אינסוף ישרים הם בונים מישור, אינסוף מישורים הם בונים מרחב. אבל הכל מתחילים איזה נקודה קטנה. יש את המחשבה הזו, גם הדיגיטלית, והמחשבה של סרה, של, של הפרנטיליסטים, שהעולם מסוי מנקודות קטנות. גם ביאליק אומר, בגילוי וכסובה לשון, הנקודה שעושה את המראות. בעיניי, אבל תפיסה היא לא נקודה. יחידת התפיסה היא יחידה של חיים. יש לה אורך, כמו קו. מתחיל במהירות אפס. מעץ, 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 נעצר. כל יחידה יש לה התחלה וסוף. אנחנו מכירים את העולם דרך היחידות האלה. כל האמנים, לא משנה באיזה סגנון. יש יחידות של קווים, יחידות של כתמים. מה ההבדל בין יחידה של קו יחידה של כתם? הקו איננו מכסה את העולם, בתפיסה שלנו, והכתם מכסה את העולם. הקו הוא מפריד בין דברים, מחבר נקודות, אבל הוא לא מכסה בתודעה שלנו את העולם. והכתם הוא מכסה. אוקיי? Okay. אז uh, היחידה היא יחידה קטמית, ויחידה שמתחילה ונגמרת, מתחילה ונגמרת. בין היחידות יש מרווחים. תמיד יש מרווחים. כמו שבין צלילים יש מרווחים. פה אני מתחבר לביאליק, שהיחידות האלה מבחינתי זה כמו מה שביאליק מדבר על המשורר שחוצה את הנהר על פני, בזמן הפשרה של השלג, של הקרח, על פני גלידים מתנדדים וצפים. למעשה מצד אחד של הנדס השני הוא קופץ מגלד לגלד לגלד לגלד. ובין הגלדים מעבב את התהום, הסכנה הקרואה. כלומר, למעשה מה שקורה שאיפשהו הכתמים מחזיקים את המקום שעליו אני עומד, אני שוקע בכתם, אבל אני רואה את המרווח בין הכתמים. כתם ורואה את המרווח. אוקיי? אגב, אני רוצה רק להבהיר שזה שיש חלוקה, הפרדה לכתמים, זה לא אומר שכל כתם צריך להיות ברור במאובחן עם גבולות ברורים. כמו סזאן כזה, כמו מה שאני עושה לפעמים. יכול להיות גם, גם, גם כמו לאונרדו או רפאל. אוקיי? זה יכול להיות גם מעברים רכים בין קטמים. אוקיי? אבל ברור שיש כתם וכתם, ואז יש מעבר רך בין הקטעים. זה לא חייב להיות ש... זה כמו במוזיקה ש... שיכול להיות בתקשת הזאת, מעל שני צלילים. אתה יכול לנגן, וכאילו אין מרווח. אבל אתה חייב לנגן את ה... את, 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 לנגן את ה... נגיד יש לה שני צלילים. דורה, נגיד, אוקיי, עם, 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 עם קשת כזאת. התחילה לתת לדו את האורך שלו ולראה את האורך שלו, וביניהם יש, קש... וביניהם יש חיבור. לא, הם לא מתערבבים. עדיין הם נשארים יחידות ועם קשת. זאת אומרת, זה לא נגד לעשות מעברים רכים בין, בין כתמים. אבל כל צליל, זה הרי יש לו מקום שם, הם לא מתבלבלים. דו הוא דובר. אז דיברנו על קו הכתם. אז הכתם הוא יחידה, חייב להתאפס כיחידה, אחרת לא נוכל להבין אותו. ואז הציור עשוי מיחידות. הוא ספר ציור בעצמו גם כן יחידה. אם הציור הוא לא יחידה, גם לא נוכל להבין אותו. כי ניתן להבין רק משהו שבסוף הוא יחידה, הוא אחד. עכשיו בואו נראה משהו מעניין בקשר לכל, ובזה אני מסיים את ההרצאה הזאת. אז אני אחזור על סיפור שאתם כבר שמעתם אותו, על רמברנט, על הדיוקנטים של רמברנט. אני ראיתי דיוקנטים של רמברנט באיזבל אסוד גארנר, מוזיאום בניו יורק רמברנט הצעיר בערך בן 20-21, ודיוקן הוא נפלא, באמת מושלם, כמו שאמרנו, לא צריך לתקן שום דבר. עדיין רמברנט, הדיוקן האחרון שלו בגיל 64, יותר מרגש. שרמברנט עשה בערך 40 דיוקנאות שלו בציור. הדיוקנאות האלה לא היה למישהו מלמכור למכור אותם, עשה את זה לעצמו. אני טועה, אם הוא בכלל הראה אותן למישהו. מה שקרה, רמברנט הוא ממשיך לעבוד, ממשיך לעבוד, והוא מדייק לתוך עצמו. נעשה יותר רמברן, רמברן הזקן או יותר רמברן מרמברן הצעיר. הכתמים, המוזיקה, יותר עמוק בתוך עצמו. אנחנו יותר מתרגשים. למה שיותר נתרגש מזה שמישהו יותר בתוך עצמו? אנחנו אוהבים זמר, לא אוהבים זמר ששר בלי סגנון נקרא לזה, בלי ביטוי של האישיות שלנו, אנחנו אוהבים זמרים שיש להם אישיות. זאת אומרת שהעמוק בתוך האישי של מישהו, הכי אישי זה מתחבר לנשמה שלנו גם. כלומר שאנחנו שותפים באותה נשמה אוניברסלית. לא יכול להיות אחרת. ואז מה שקורה, שלמעשה הציור, האמנות, הטקסט של הציור, זה שאנחנו מסתכלים מה אנחנו רואים. מה, מה אנחנו רואים יכול לספר לנו שאנחנו שותפים באותו עולם פיזי, ואיך אנחנו מציירים הכל, יכול לספר לנו שאנחנו שותפים באותה נשמה. תודה רבה. יש שאלות? לגבי ציור אישי. איך אתה מתייחס לציורים כמו של קנדינסקי למשל? אתה רואה בזה ציור אישי או קנדינסקי אגב, קודם כל, גם המופשטים של קנדינסקי, הם באים מסוג של ארכיטיפים, של שופרות, של טרויקה כרכרה, כל מיני דברים כאלה. אבל אין שום בעיה, קנדינסקי או מונדרין, אמנים מופשטים, הם באמת בעיקר, יש להם פחות טקסט. גם יש טקסט. גם למונדרין יש טקסט. טקסט תאוסופיה, העולם, אני מנסח את העולם לפי שלושה צבעי היסוד ושחור ולבן. זה גם סוג של טקסט, זה, אני מתאר אמת, אוקיי? <coughs> אבל, אבל יש מוזיקה, יש קול, בוודאי, אין שום בעיה. יכול להיות ציור מופשט שהוא, שהוא, שהוא קול, וזה היה כמו מוזיקה. יש מוזיקה שזה קוראים לה מוזיקת ליל זעירה, אז לילה נגיד, יש שם הקשר של לילה, או... לבסי יכול לצייר את ה... לעשות נגינה על הים, וסטי יכול לנגן, לכתוב יצירה על שלושה אגסים, אבל בסוף זה באמת מוזיקה. אבל באיזשהו אופן, סוג כזה של יצירה פחות מתייחסת, נגיד, למעגל השני, בעצם, יותר, המאגר הראשון והמעגל השלישי. אבל זה נדיר שיש יצירה שאין בטקסט. כמו שאמרתי, מונדריאן. זה, זה, זה כאילו יש הטקסט שלו זה שזה, אני מנסח בצמצום את כל העולם. מה עם רוטקו? יש לו טקסט? רוטקו, רוטקו יש לו טקסט, בטח. זה, זה מין במה של העולם, רוטקו מנסה להגיע לאיזו רוחניות, לרוח של העולם, לצמצם את העולם למין במה כזאת שיש לה למעלה ושיש לה למטה, זאת אומרת כאילו, יש לו בהחלט טקסט שם של... של... אבל בהחלט זה בסדר לעשות מופשטים. שאין להם שום טקסט, אין שום בעיה עם זה. אין שום בעיה. אוקיי, אגב, המופשטים שאתם עושים בתוך הציור, בבסיס שלהם, כאילו, הם מתחברים לטקסט, אבל לפני שהם טקסט, הם באמת קול. בעצם, אז מה הופך ציור ללא אישי? כאילו, מה... מה יש או מה אין בציור שהופך אותו ללא אישי? אז אני, יש סיפור שחיים באר מספר במסע הדילוגים שלו. מספר על, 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 על... ג'יימס ג'ויס שהיה באיזה מקום החלמה באירופה, לא משנה באיזה מקום, ו ו ובאו לשם כמה עורכים לדיבור עם ג'יימס. והיה שם איזה סופר צעיר שרצה צריך הרבה רושם על ג'יימס ג'ויס. הוא סיפר שהיום סופרים צריכים לדעת כל מה שקורה בעולם, ולהיות מעודכנים, ו... קאר בלבל את הראש. אז ג'ויס התעצבן ואמר, סופר צריך לדעת רק מה שקורה בעיירה שלו, או ברחוב שלו. זה, זה, את, את, את הסיפור שלכם הוא נמצא מתחת לאף שלכם. אוקיי, okay, זאת אומרת, את, את, עכשיו ככל שתספרו סיפור יותר אינטימי ואישי, שאתם יודעים אותו בצורה הכי טובה, תצטרכו להשתמש בכל בצורה מדויקת יותר. אוקיי, okay, ככל שאתם תצטרכו לתאר משהו שאתם מכירים אותו, אתם תוכלו לעשות עליו ביקורת ולהגיע למקום יותר עמוק בדבר הזה. Okay, זאת אומרת, הסיבה לצייר את, ה, את החיים שלכם הכי אינטימיים, היא כדי, גם, כדי לדייק את הקול שלכם יותר. אוקיי? כי אני צריך לדייק יותר, זה כמו שנגיד אומרים אסקימוסים, יש 50 מילים לשלג. בגלל שהשלג, הם מכירים את השלג באופן כזה אינטימי, אז יש להם זה, זה, זה וזה, אוקיי? Okay. אז השפה הייתה צריכה להתכופף ולהתרחב, וככל שתגיעו למקומות יותר אינטימיים שלכם, אתם תצטרכו יותר להרחיב את השפה שלכם. למצוא את החמישים מילים לשלג הזה. כי אתם כל כך יודעים טוב שלג. ניואנסים של שלג. אני, אני חושב שהקטע הוא, שמה שעושה עבודה לא אישית, זה לא הטקסט, אבל מה שעובר את זה לאישי או לא אישי, זה הקול. האם אני נותן לקול שלי לבנות את הטקסט הזה, או שאני באופן סכמטי בונה את הטקסט הזה? אני חושב שהשאלה שעובר לא אישי, זה, זה העניין של הקול. איך אני מציין? לא מה אני מציין, אלא איך אני מציין. בסופו של דבר. זהו, שאלות ממש טובות. טוב, אז uh, תודה רבה לכם על ההקשבה. ומקווה ש... מצאתם איזה עניין, אני מקווה. וכן, אתם בסרט. <laughs> <laughs>